וואלה, שחקנים יקרים, תראו כמה הגיע אוהדים יקרים, 15,000 אוהדים יקרים. מכבי חיפה נפרדה הערב מחלום ליגת האלופות לאחר שסיימה בטייקו 2 מאכזב עם מלמה השוודית את משחק הגומלין בבלומפילד. שלומי ארביטמן, שכבש את השער השני, הורחק לאחר טעות חסרת אחריות שלו בכרטיס אדום בדקה ה-70. אבלסון כבש את השוויון בדקה ה-89. שחקני חיפה נשמעו עצובים לאחר ההדחה. משלמים כבר שנה שנייה רציפות, משלמים על טעויות שלנו, טעויות רגעיות. של חוסר מחשבה, שהרגשות משתלטים עליך, אתה עושה שטויות שלא מקובלות בכדורגל מקצועני, ואתה משלם מיד. נכון, אני חושב ב-2-1, הנעת כדור שלנו והמהלכים שעשינו, פשוט זה היה צריך להסתכל עליהם, אני הסתכלתי עליהם וראיתי אותם מעיפים כדורים וחסרי אוויר, וזהו, ההרחקה פשוט החזירה אותם לחיים. תראה, בשנה שעברה החזקנו 70 דקות, כמעט 70 דקות. השנה הזאת החזרנו 20 דקות, באמת, באמת, שמי שנמצא במגרש צריכים להבין שזה קושי בלתי רגיל לעמוד בהתקפות האלה. אנחנו גם לא בכושר משחק מי יודע מה, בלשון המעטה, החל מהדקה 70 התחיל הבלגן, הם התחילו ליזום יותר. נתנו להם ליזום בלית ברירה, כי היינו עם 10 שחקנים, הלכנו אחורה. זה היה באוויר. זה היה די טבעי, ואם, תשמע, כמו שהרמה הזאת נכנסה, אם הייתה, לא הייתה נכנסת, היה נגמר המשחק, אבל הם הרימו כל כך הרבה כדורים ב-20 דקות האחרונות, שהיה קשה, מאוד קשה. ובסוף שילמנו. No, today it was a hard game. They took the lead really already in 10 minutes, and we had to chase the game, but... Yeah, I think we played a good game, but they were maybe a little bit better today, but we were better in Malmö, so overall I think it was a fair result. But after the sending off, we kept our heads cool and created 3 good chances. But I'm sad for Maccabi, they played really good football today, and first half there was only one team on the pitch. זהו, זה החלק האכזרי שבמקצוע. כואב לי בשביל האוהדים, בשביל השחקנים, בשביל הצוות המקצועי. אין לי הרבה מה להגיד. אולי זה צירוף מקרים שכבר שנתיים, זה קורה בדקה ה-90, ואנחנו מפספסים את העלייה לשלב הבא. זהו, צריך ל... אמרתי כבר שאני... מצטער שלא עלינו לשלב הבא, ואם היה אפשר להחזיר את הגלגל אחורה, אז כמובן ש... What do we... I cannot say nothing, you know. Today I don't have words to speak, to explain what's happened. We lose. All the team lose, not one or other. He will learn about this. Now he is very young, he will learn. But we not he is not ashamed. He is Maccabi Haifa. Maccabi Haifa lose today.